אנחנו נמצאים 20 שעות לפני יום הכיפורים, היום הגדול ביותר בשנה שעליו נאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. היום הגדול שעליו אמרו חז"ל ונשגב השם לבדו ביום ההוא, הקדוש ברוך הוא יושב בדין לבדו, בשונה מראש השנה שכותב על פני יהושע שהקדוש ברוך הוא יושב עם מימינים ומסמילים, ישנם מלאכים המסנגרים וישנם מלאכים המקטרגים. המימינים אלה המלאכים המסנגרים, המסמילים אל המלאכים המקטרגים. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבדו, ועליו נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אומרים חז"ל, יום אחד הוא יומו של הקדוש ברוך הוא. זהו היום הזה שנקרא יום הכיפורים. אנחנו רוצים לעמוד על נקודה אחת שקשורה לעבודת יום הכיפורים, משום שבהפטרה שנקרא ביום הכיפורים אנחנו מזכירים פסוקים מספר ישעיהו, ושם נאמר כי כה אמר ארם ונישא שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש אשכון ודקה ושפל רוח, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים. ובהמשך הפרשה ובהמשך ההפטרה אנחנו מזכירים פסוקים, הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית, כי תראה ארום וכיסיתו ומבשרך לא תתעלם. אומר הנביא, אם כך תנהג זה יהיה הדרך שלך, שתדאג לעניים ותיתן לרעב לחם, אז יבקע כשחר אורך וארוכתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. אלה הפסוקים שנקרא בעזרת השם בסייעתא דשמיא בשבת קודש השנה, שבת שבתון, יום הכיפורים. ואנחנו רוצים קצת לעמוד על הפסוקים כאן בהפטרה, אבל כדי להגיע אל הפסוקים בהפטרה, דבר ראשון נתחיל קצת לדבר על מהות יום הכיפורים, משם נעבור לי"ג מידות של רחמים, וכאשר נסיים את כל המקבץ הזה נחזור בחזרה אל ההפטרה. ידוע לכולם מה שהגמרא מספרת במסכת יבמות. מספרת הגמרא שמנשה המלך בא אל סבו ושאל את סבו שלוש שאלות. מנשה, לפני שהוא הוציא להורג את סבו הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא הציג בפניו שלוש שאלות. מדובר כאן במנשה שכולנו יודעים כמה הוא הרשיע. חז"ל אומרים שהוא מאלה שאין להם חלק לעולם הבא, כך אומרת המשנה בפרק חלק, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא חוץ, ובין אותם אנשים שנכנסים לחוץ נמצא מנשה. אותו מנשה שהעמיד צלם בהיכל בעל ארבעה פרצופים ואמר לקדוש ברוך הוא, אני שם אותו בהיכל כדי שבכל כיוון שתסתכל אתה תראה אותו. אותו מנשה שחז"ל אומרים שרצח 1,000 איש מדי יום ביומו כהקרבה לפסל, כך מבאר את זה המהר"ל. מנשה המלך זה האיש שבגללו חזקיה המלך לא רצה להינשא. הגמרא בברכות דף י' מביאה שחזקיה חלה את חוליו והגיע עד שערי מוות, עד שבפרקי דרבי אליעזר אומרים חז"ל שמעולם לא היה דבר כזה שבן אדם הגיע עד שערי מוות ויצא משם. הראשון שזה קרה אצלו זה היה חזקיה. מגיע אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ בדבר השם ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. שואלת הגמרא, מה זה כי מת אתה ולא תחיה? אם הוא מת אז הוא לא חי. אומרת הגמרא, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא.
שואל חזקיה, מה עשיתי? אמר לו, לא התחתנת, אתה מצווה להינשא, לא התחתנת. אמר לו, אתה חושב שסתם כך לא התחתנתי? חזוי לי ברוח הקודש, דנפקי מני בני דלוי מעלי, ראיתי שיצאו מני בנים לא טובים, ולכן קיבלתי על עצמי לא להינשא. אומר לו, מי דמיפקד עתיבאי לך למיבד, מה שאתה מצווה אתה תעשה, מה שהקדוש ברוך הוא ירצה להוריד, זה הקדוש ברוך הוא יוריד, לא התפקיד שלך לקבוע מי ירד, מה ירד. אמר לו, אם ככה אני מקבל על עצמי להתחתן, ומבקש ממנו חזקיה המלך שייתן לו את ביתו של הנביא ישעיהו בן אמוץ, והוא אומר לו, אני לא אתן לך את ביתי, וגם אם ככה אתה מת עוד כמה ימים, אז בשביל מה אני צריך בת אלמנה בבית? אומר לו חזקיה המלך, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני לא אייחל. מדובר כאן בחזקיה המלך, שחז"ל מספרים שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו משיח. לא היה אדם שגרם לריבוי תורה כפי שגרם חזקיה המלך. חז"ל אומרים, נעץ חרב בפתח בית המדרש, ואמר, מי שיצא מפתח בית המדרש ידקר בחרב. בדקו מדן ועד באר שבע, מגבת ועד אנטיפרס, ולא מצאו איש ואישה, תינוק ותינוקת, שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. חז"ל דורשים על הפסוק בגמרא במסכת סנהדרין בדף כ, דורשים עליו חז"ל, שקר החן זה דורו של משה, והבל היופי זה דורו של יהושע, אישה יראת השם היא תתעלל זה דורו של חזקיה. חזקיה ויתר על עניין הנישואים מהחשש שמא הוא יביא לעולם נשמה שעתידה לפגוע בקדוש ברוך הוא. וזה לא היה חשש סתם, הוא ראה ברוח הקודש. מספרת הגמרא במסכת ברכות דף י' שחזקיה ויסף פניו אל הקיר והתפלל, וחזקיה התפלל מקירות ליבו, אומרת הגמרא, ובכה בכי גדול, ולאחר הבכיות והתחנונים שלו האריך לו הקדוש ברוך הוא את החיים ב-15 שנה. ביקש חזקיה מהקדוש ברוך הוא שירא לו אות, והקדוש ברוך הוא יחזיר את השמש אחורנית 10 מעלות, ואז נודע כל סיפור ההחלמה של חזקיה המלך, הסיפור הידוע עם נבוכדנצר ששלח לו ברכה, מרודח בלדן בן בלדן שיגר לו מכתב ברכה, ונבוכדנצר אחרי זה רץ אחרי השליח כדי לשנות את סדר המכתב, כי אותו ממלא מקום שכתב את המכתב כתב שלום לחזקיה המלך, שלום לירושלים ושלום לאלוקים הגדול. אמר לו נבוכדנצר, איך אתה עושה דבר כזה? רואה לו אלוקים הגדול וכותב אותו בסוף, צריך לשנות את המכתב. ונבוכדנצר רץ אחרי השליח, אומרת הגמרא, בא גבריאל ובלם אותו אחרי 4 צעדים, שאלמלא כן לא נשתייר מישראל שריד ופליט. זהו מנשה שנולד, הוא התייתם בגיל 14, מנשה האריכו לו את החיים ב-15 שנה, חזקיה האריכו לו את החיים ב-15 שנה, ולאחר שהאריכו לו את החיים ב-15 שנה הוא התחתן עם הבת של הנביא ישעיהו בן אמוץ, ונולדו לו 2 ילדים, האחד קראו לו רב שקה, הוא מת צעיר מאוד, והשני מנשה, בגיל 14 הוא נהיה יתום, אביו נפטר לבית עולמו, ומנשה הרשיע, כמו שחז"ל מספרים לנו בגמרא בסנהדרין, במדרשים, סיפורים נוראים על מנשה המלך. חז"ל מספרים, לפני שהוא הלך לרצוח את סבו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא בא ושאל את הסבא שלו 3 שאלות, והסבא שלו לא רצה לענות לו על השאלות, והגמרא אומרת שהוא לא רצה לענות לו בגלל שהוא ידע שהוא לא מתעניין לדעת תשובות, הוא רק מתכוון להקנית. אומרת הגמרא, ולכן הוא לא ענה לו, זאת הסיבה. אומרת הגמרא, אמר ישעיה, ידענה בי דלא מקבל מה דאמה לי, אני יודע שהוא לא יקבל את התשובות. בין השאלות ששאל אותו מנשה, אמר לו סבא, אתה אמרת בדברי נבואה מפי הקדוש ברוך הוא, דרשו השם בהימצאוק ראוהו בהיותו קרוב, יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו וישוב אל השם וירחמהו ולאלוקינו כי הרבה לסלוח.
משמע שיש לפעמים שהקדוש ברוך הוא מקבל תפילה, ויש פעמים שהקדוש ברוך הוא לא מקבל תפילה, שנאמר דרשו השם בהימצאו, תקראו לו מתי שהוא נמצא. ובתורה כתוב, אומרת התורה, מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. משמע שמתי שקוראים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עונה. אז איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא כותב בתורה במפורש, כי מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, ואתה אומר דרשו השם בהימצאו, קרוב ביותו קרוב, משמע שיש זמנים שהוא קרוב ויש זמנים שהוא לא קרוב. אז תחליט. מנשה שאל את השאלה, הסבא לא עונה לו תשובה. אחרי שלושת השאלות האלה רץ אחריו מנשה והרג אותו, כמו שהגמרא מספרת כאן. הנביא נכנס בתוך עץ והוא קרט את העץ, דברים נוראים שהגמרא מספרת במסכת יבמות בדף ממתת עמוד ב'. השאלה הזאת ששאל מנשה זו שאלת גמרא במסכת ראש השנה. הגמרא שואלת את השאלה הזאת, איך ייתכן שהתורה כותבת שבכל קוראינו אליו, ואילו הנביא אומר דרשו השם בהימצאו קרוב ביותו קרוב, והגמרא עונה, כאן בציבור, כאן ביחיד. ציבור, בכל קוראינו אליו. יחיד, אומרת הגמרא, דרשו השם בהימצאו. שואלת הגמרא, ואימת, מתי זה הזמן של דרשו השם בהימצאו? אומרת הגמרא, בימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, אלה הימים שבהם אנחנו בחינה של דרשו השם בהימצאו. הקדוש ברוך הוא נמצא, ומכאן מגלים לנו חז"ל שיש קרבת אלוקים מיוחדת בימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא עם השכינה יורדת למטה ונמצאת איתנו עד סיומה של תפילת נעילה, עד לאחר אמירת השם או אלוקים שבע פעמים, ללוות את השכינה לשבע רקיעים למעלה עד לאחר תקיעת שופר. הירידה של הקדוש ברוך הוא למטה, יכולים לראות אותה בכל רחובות ארץ ישראל, בעזרת השם, מחר בערב. כאן בבני ברק, ברוך השם, כולנו רגילים ליום הכיפורים, יש לנו את זה ברוך השם בכל שבת. אבל שיוצאים לרחובה של עיר, יוצאים בסך הכל קילומטר החוצה מפה, רואים כיצד נרמסת השבת, רחמנא יצילנו. אבל כאשר נשמע הצפצוף של כניסת יום הכיפורים, אתה רואה כיצד הרחובות דוממים, אין נפש חיה ברחובות, בתי הכנסת מלאים עד אפס מקום. והיו שנים שזכיתי להיות במקומות שבשבת רגילה יש 20 אנשים, בבתי כנסת שיש 450 או 500 מקומות ישיבה, או 750 מקומות ישיבה. נכנסים להיכל בית הכנסת בשבת רגילה 20 איש, כל אחד יכול לשכב על שלושה ספסלים, ריק, 20 איש נותרו בבית הכנסת הזה. אבל תיכנסו לשם מחר בערב, אין מקום אחד לשבת, עוד 250 כיסאות פלסטיק שנמצאים במחסן, מוציאים אותם החוצה, הכל מלא עד אפס מקום. והגבאי בסיומה של תפילת נעילה מכריז, כל נדרי בשנה הבאה חמש וחמישה. הוא יודע שרוב האנשים עד כל נדרי הבא הוא לא יראה אותם, אז הוא מודיע להם מתי כבר כל נדרי, שלא יצטרכו להטריד אותו. הוא מודיע להם מתי כל נדרי, הם כבר רושמים ביומן מתי יהיה כל נדרי הבא. למה זה? מה יש ביום הכיפורים? שבת שבתון, הקדוש ברוך הוא יורד. וכשהקדוש ברוך הוא יורד, כתוב בחז"ל, לנשמה יש חמישה חלקים, ונגד חמשת החלקים שיש בנשמה יש לנו חמש תפילות ביום הכיפורים. וכאשר הנשמה, הנקודה הפנימית שנקראת יחידה, היא כמו מגנט שנמשך אל הברזל, כמו אתה רואה מגנט שנמשך אחרי ברזל, ככה הנשמה מרגישה את הקרבת אלוקים. ולכן גם אותם יהודים שנקראים מבחינת ישמעו רחוקים, כאשר מגיע יום הכיפורים הם חשים מהות פנימית ורצון להידבק עם השכינה. זה מה שאתם רואים, זה המהות של יום הכיפורים, זה הקרבת אלוקים.
זה המשמעות שכתוב שיבוא משיח, שכולם ירוצו לקבל את פניו, כי יסיר הקדוש ברוך הוא, יחלה את הרשעה מן הארץ. זה מה שאנחנו מתפללים: וכל הרשעה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, שלא יהיה עוד שלטון לשטן, והקדוש ברוך הוא יהיה מלוא כל הארץ כבודו, ותמלוך אתה השם לבדיך. זאת תהיה הרגשה שירגישו בכל ערי העולם בקרבת אלוקים של יום הכיפורים. יש לירידה של הקדוש ברוך הוא כאן לעולם הזה בימים האלה, יש בה זכויות רבות, אך לצד שני יש בה חובות רבות. חז"ל אומרים במדרש רבה, מופיע בפרקי דרבי אליעזר פרק כ"ד, באבות דרבי נתן פרק ל"ד, אומרים חז"ל: עשר ירידות ירדה שכינה לעולם. חז"ל מונים אחת לאחת את כל המקומות: הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, הקדוש ברוך הוא ירד לגאול את ישראל ממצרים, אני ולא מלאך, הקדוש ברוך הוא ירד בבית המקדש בהשראת שכינה. בין הירידות שחז"ל מונים, מונים גם את הירידות שהקדוש ברוך הוא ירד למגדל בבל, והקדוש ברוך הוא ירד לסדום, שנאמר: ארדנה ואראה כצעקתה, הבאה אלי עשו קלה ואם לא אדע. חז"ל שואלים: בשביל מה הקדוש ברוך הוא ירד? מה יש לו לרדת לראות בסדום? אז חז"ל לומדים מכאן שאין לדיין אלא מה שעיניו רואות. זה מה שחז"ל לומדים. הקדוש ברוך הוא לא צריך לרדת לראות, הקדוש ברוך הוא הבט משמיים הוא רואה, הוא לא צריך לרדת. אלא כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה, אומרים לנו חז"ל, כל ירידה שלו למטה היא נועדה להביא את האנשים להתקרב אליו לתשובה. זה מטרת הירידה. וכפי שכתוב במדרש תנחומא בפרשת בשלח: ימינך השם נעדרי בכוח, ימינך השם תרעץ אויב. אומרים חז"ל: ימינך השם פשוטה לקבל שווים, שנתת ארכה לדוד המבול לעשות תשובה, שנאמר: לא ידון רוחי באדם, ולא גמרת עליהם כליה עד שהשלימו רשעתן לפניך. וכן אנשי המגדל, נתת להם ארוכה לעשות תשובה, ולא גמרת עליהם כליה עד שהשלימו רשעתן לפניך, שנאמר: ואתה לא ייבצר מהם, ואין ואתה אלא תשובה, שנאמר: ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך. וכן אנשי סדום, נתת להם ארכה, שנאמר: ויאמר השם זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד, ארדנה ואראה כצעקתה, הבאה אלי עשו קלה. ולא גמרת עליהם כליה עד שהשלימו רשעתן לפניך, שנאמר: והשם המסתיר על סדום. אם היו עושים תשובה היית מוריד מטר, ואם לא גופרית ואש. אומרים חז"ל שם במדרש רבה בראשית רבה פרשה מ"ט: אמר רבי אבא בר כהנא, מלמד שפתח להם המקום פתח של תשובה, שנאמר: ארדנה ואראה כצעקתה, הבא אלי עשו קלה. אמר הקדוש ברוך הוא: אני ממתין שיעשו תשובה, בשביל זה אני יורד. אבל אם לא, אדע, אם הם לא יעשו תשובה, אני אתבע את מידת הדין עד תומה. הירידה שלי למטה יש לה מטרה אחת: להביא לאנשים קרבת אלוקים. מי שמרגיש ומי שמנצל את הזמן הזה מגיע לקרבת אלוקים. אבל מי שיודע שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו ולא מתעורר, אז מתעוררת מידת הדין בתוקפה עד הסוף. חז"ל לומדים מכאן הלכה שרב נהג אותה. מספרת הגמרא במסכת יומא בדף פ"ז, מספרת הגמרא שרב היה לו עסק עם קצב. הקצב פגע ברב, הגיע ערב יום הכיפורים תפילת המנחה, בשתיים רב גומר להתפלל תפילת המנחה, הוא מסתובב אחורה, הוא רואה שמקומו של הקצב נפקד, הוא לא נמצא בבית הכנסת. רב יוצא מבית המדרש ועושה את דרכו לכיוון המרכז המסחרי, שם נמצאת חנותו של הקצב. פוגש אותו רב הונא, שואל אותו: לאיך הכעס ילמר, איפה אתה הולך ערב יום כיפר בשעה 14:30, לאיפה אתה הולך לטייל? אמר לו: אני הולך להתפייס עם הקצב, הקצב פגע בי.
הוא לא בא למנחה, לעבירות של יום, בין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אז אני הולך אל הקצב. אמר רב הונא, רב הולך להרוג את הקצב. כך אמר רב הונא, הוא ראה ברוח הקודש מה עתיד להיות בעוד כמה דקות. מספרת הגמרא שרב הגיע אל חנותו של הקצב, נעמד על מפתן הדלת, הקצב עומד עדיין עם הגרזן, שובר את העצמות של הבהמה. רב נפצה למפתן הדלת, רואה אותו הקצב, במקום שיתעלף על המקום, ויגש, ינשק את הרגליים של רב, הוא אומר לרב, זיל, לך לידים בעדך, אין לי עסקים, התחלך מפה. אמר לו, גמר חתימה טובה, והלך משם. אומרת הגמרא, המשיך הקצב לבקוע את הבמה, אף נצזה חתיכה מהעצם, אף על הגולגולת של הקצב, והרגה אותו במקום. אנחנו יודעים שיום הדהילול הדילי הוא ט' בתשרי. זה לא כל כך נפקא מינה, כי בין כל לא אומרים תחנו, אז זה לא כל כך נפקא מינה. אותו בן אדם בט' בתשרי הסתלק לעולמו. בא הגאון רביצה לבלזר בספרו כוכבי אור ושואל שאלה, איפה מצאנו הלכה כזאת בשולחן ערוך? רב הוא לא הפוגע, רב הוא הנפגע, הקצב פגע ברב. איפה מצאנו הלכה כזאת, שהאדם שפגע בי, אני צריך ללכת אליו, הוא צריך לבוא אליי, לא אני אליו? אומר רבי צה לבלזר, שכאשר רב הלך אל הקצב, הוא דבק באורחותיו של הקדוש ברוך הוא. למה נאמר, דרשו השם בהימצאו קראו ובהיותו קרוב? הקדוש ברוך הוא יורד אלינו. למה הוא יורד אלינו? כדי שנתפייס איתו. אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו כדי שנתפייס איתו, אמר רב, אני עושה אותו דבר. זה המהות של ארדנה וערה, הקדוש ברוך הוא יורד כדי שנבקש מחילה. אבל כתוב כאן בגמרא עוד יסוד, שברגע שלא מתעוררים, כשרב הגיע אל הקצב, והקצב לא ביקש סליחה, על המקום בעמידת הדין. אומר המדרש, זה מה שכתוב כאן, ארדנה וערה כצעקתה, בא אליי, עשו קלה, ואם לא אדע, אז מידת הדין תבוא במקום. אם אלה בני הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס קצת לעומק עניין יום הכיפורים. ידוע לכולם שהנושא המרכזי במהלך כל ה-40 יום שעומדים להסתיים בעזרת השם, במוצאי שבת, עם יציאת היום הגדול, מסתיימים להם 40 ימי רחמים ורצון. סביב כל הימים האלה, כאשר בני עדות המזרח התחילו כבר בתחילת חודש אלו לומר סליחות או לבקש סליחות, הכל אחרי כל פיוט שאומרים, מגיע אמירת י"ג מידות של רחמים. זה הבסיס המרכזי, זה הנקודה המרכזית, וסביב זה סובב כל עניין הימים הנוראים. בני עדות המזרח נוהגים ביום הכיפורים לומר 26 פעמים י"ג מידות של רחמים. 26 פעמים כגימטריה של שם הוויה. בני אשכנז נוהגים כל סליחות, כל בוקר, מעשרת ימי תשובה, 7 פעמים, בנוסחה אשכנז של בני הישיבות, 5 פעמים, כל אחד והמנהגים שלו, אבל זה הבסיס המרכזי, כל הזמן חוזרים פעם אחר פעם על י"ג מידות של רחמים. המקור לעניין הזה זו גמרא במסכת ראש השנה, בדף י"ז עמוד ב'. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אמר רבי יהודה, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם. יש לנו הבטחה מהקדוש ברוך הוא שבאמירת י"ג מידות של רחמים, כל בקשה שנצרף אליה לאמירת י"ג מידות של רחמים, הבקשה מתקבלת. אמר רבי יוחנן, אלמלא מקרא שכתוב אי אפשר לאומרו, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור והראה למשה סדר תפילה ואמר לו, כל זמן שישראל חוטאים יעשו לפני כסדר הזה ואני מוחה להם. הבטחה של הקדוש ברוך הוא שאם עם ישראל חוטא ויגידו י"ג מידות של רחמים, הבקשה שלהם תתקבל. אז זה לא שאם בן אדם לא יעשה וידוי ולא יעשה תשובה, אז האמירה של י"ג מידות של רחמים פועלת. האדם צריך להתוודות ולומר, אשמנו, בגדנו, ואחרי זה לקבל לעצמו חרטה ווידוי וקבלה לעתיד.
ואחרי שהוא עושה את התהליך של תשובה כדי להשיג מחילת עוונות, על זה צריך להגיד י"ג מידות של רחמים. בא רבינו בחיי בפרשת כי תישא, ואולי רק נזכיר פיוט שאמרנו אותו היום בבוקר האשכנזים, או אתמול בלילה מי שאמר סליחות, ונאמר את זה שוב בתפילת נעילה: תמכתי את עדותי ב-13 תיבות ובשערי דמעות כי לא נשלבות, לכן שפכתי שיח פני בוחן ליבות, בטוח אני באלה ובזכות שלושת אבות. במה אנחנו בטוחים? באמירת 13 תיבות, וזה מה שאנחנו מחזיקים לקראת יום הכיפורים. זה אמרנו היום ונאמר את זה שוב בתפילת נעילה. כותב רבינו בחיי בפרשת כי תישא, שמאז שחרב הבית ואין לנו בית מקדש ואין לנו מזבח ולא כהן, הדבר היחיד שמביא לכפרת עוונות זה אמירת י"ג מידות של רחמים. אבל רבינו בחיי מסייג את דבריו: אם אין עוונות המעכבים את התפילה מלעלות למעלה. הוא מיד אומר, אתה יכול להגיד 250 פעם י"ג מידות של רחמים, זה לא יפעל את הפעולות אם יש חסמים שמונעים את התפילה מלעלות. איזה חסמים? זה הוא לא אומר. אבל אנחנו יודעים מה נאמר בעזרת השם בתפילת נעילה: למען נחדל מעושק ידינו. למען נחדל מעושק ידינו, אומר איוב, אני, התפילה שלי מקובלת. למה? על כי אין עוול בכפי תפילתי זכה. שואל המדרש בשמות רבה, בפרשת בשלח: וכי יש תפילה אחורה ותפילה זכה? התפילה שאנחנו אומרים לפני יום כיפר, תפילה זכה, זה מאותו לשון שהשתמש בה איוב. שואל המדרש, מה זה, יש תפילה אחורה ותפילה זכה? אומר המדרש, כן. מי שיש לו גזל על הידיים, התפילה לא מתקבלת. הגזל חוסם את התפילה מלעלות. לא ניכנס כרגע להסביר למה, אבל הוא חוסם את התפילה מלעלות. הזוהר כותב שאדם שלבוש בשעטנז, הבגד שלו לא בדוק בשעטנז, כותב הזוהר, התפילות לא עולות למעלה. כך כותב הזוהר. אומר רבנו בחיי, י"ג מידות של רחמים פועל בתנאי אחד, שאין חסמים, אין עבירות שחוסמות את התפילה מלעלות. ישנו ספר שנקרא צרור המור, כתב אותו אחד מגולי ספרד, רבי אברהם סבא. הוא כותב בספר שלו שהרבה אמרו י"ג מידות של רחמים ולא נענו. אז איך יכול להיות שברית כרותה לי"ג מידות של רחמים, שכל מי שיאמר אותה יתקבל? ראינו, אומר, אנשים אמרו, ביקשו, אמרו י"ג מידות של רחמים ולא נענו. אומר רבי אברהם סבא, צריך לשים לב למה שהגמרא אומרת. הגמרא לא אומרת אם יאמרו לפניי כסדר הזה יזכו למחילת עוונות. כתוב שם, לא כתוב אם יאמרו לפניי, אם יעשו לפניי כסדר הזה אני מוחה להם. אומר רבי אברהם סבא, הקדוש ברוך הוא לא אמר להגיד י"ג מידות. הקדוש ברוך הוא אמר, רבותיי, אם אתם רוצים לזכות למחילת עוונות, אתם צריכים לעשות דבר אחד: כמו שאני רחום, כך אתם תהיו רחומים, כמו שאני חנון, כך אתם תהיו חנונים, כמו שאני מעריך אב, כך אתם תהיו מעריכי אב, כמו שאני נוהג, כך תנהגו. זה הכוונה שלי באמירת י"ג מידות של רחמים. לא כתוב אם יאמרו לפניי כסדר הזה, כתוב אם יעשו לפניי כסדר הזה. המגיד מדובנה המשיל לכך משל, אומר, משל למה הדבר דומה? משל לאדם שהלך לרופא, הוא לא הרגיש טוב, נתן לו הרופא רשימה של תרופות שהוא צריך לקחת, אומר לו, ב-8 בבוקר את זה, ב-10 את זה, ב-12 את זה, נותן לו רשימה, כל שעתיים כדור. הולך לבית מרקחת, מוציא את כל הכדורים, יש לו רשימה של הרופא מה הוא לוקח באיזה שעה, הוא תולה את זה במטבח בכניסה על הארון של התרופות. כל בוקר שהוא קם ב-7 שותה קפה, הוא מכריז, ב-8 את זה, ב-10 את זה, ב-12 את זה, ב-2 את זה, אבל שום כדור הוא לא לוקח לפה, הוא רק מקריא את הדף. אומר המגי מדובנה, מלהקריא את הדף אתה תישאר חולה עד זיבולה בטרייתא, לא יקרה שום דבר. הרופא נתן לך את הרשימה כדי שתדע מה לקחת, אבל אם לא תיקח את התרופות לא תעשה כלום. הקדוש ברוך הוא נתן לנו י"ג מידות של רחמים כדי שנדע מה לעשות. הוא מגלה לנו את 13 המידות שלו ואמר, תדבקו בהם, אם תדבקו במידות הללו מובטח לכם שיהיה לכם מחילת עוונות. עד כאן דבריו של בעל צרור המור.
בא הטור ושואל שאלה, אני לא מבין למה צריך מניין לאמירת י"ג מידות של רחמים. זה הרי פסוקים בתורה. אם אתה אומר קדיש צריך מניין, קדושה צריך מניין, אבל לאמירת פסוקים בתורה צריך מניין? אתה בסך הכל אומר פסוקים בתורה, שם השם כן רחום וחנון, זה פסוקים בתורה. למה צריך שזה מניין? כשאתה אומר קריאת שמע אתה צריך מניין? זה גם פסוקים בתורה. אז למה צריך מניין? אומר הגאון מווילנה במקום, משום שצריך ללמוד את הגמרא, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור. למה כתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא התעטף כשליח ציבור? כי צריך ציבור בשביל אמירת י"ג מידות של רחמים. הגאון אבל לא אומר למה. אומר הספר מאור ושמש בפרשת ויחי, שהסיבה שצריך לכך ציבור היא אחת. לא ייתכן, הוא אומר, שבבן אדם אחד יהיה 13 מידות של רחמים. כי אם היה בבן אדם אחד 13 מידות של רחמים, הוא היה כביכול בעצמוי. הוא היה הקדוש ברוך הוא בעצמוי. אלא מה? באים לבית כנסת 100 מתפללים, אחד רחום והשני חנון, ואחד דורך אפיים ואחד רב חסד. כל אחד יש לו מידה אחת מי"ג מידות. הציבור בכללותו, מדין הערבות שבתוכו, מייצג את הי"ג מידות של רחמים. ואז, כאשר הציבור כולו מאוחד בי"ג מידות של רחמים, הם מסוגלים לתפעל את ההנהגה של י"ג מידות של רחמים. עם אלה פני הדברים, אני רוצה ברשותכם לעסוק בפסוק בתורה וממנו להגיע להנהגת י"ג מידות של רחמים. ידוע לכולם שישנם שני פרשיות בתורה שעוסקות במועדים. האחת נמצאת בתורת כהנים בפרשת אמור, והשנייה נמצאת בחומש הפקודים בפרשת פנחס. בפרשת אמור, בתוך כדי הפרשה שמדברת על המועדים, התורה מתחילה בציווי על פסח. זה החג הראשון. מיד לאחר חג הפסח מדברת התורה על מצוות ספירת העומר. כי התורה לא כותבת תאריך לגבי חג השבועות. וספרתם לכם 50 יום, אחרי זה מגיע חג השבועות. אחרי חג השבועות, החג הבא בתור הוא ראש השנה, באחד לחודש השביעי. לאחר מכן יום הכיפורים, בעשירי לחודש השביעי, לאחר מכן סוכות ב-15, ואחרון הוא שמיני עצרת. אלה מערכת המועדים, כל המועדים שיש לנו כולם בקיץ. אין בחורף מועדים. שני המועדים שיש לנו בחורף, שניהם מדרבנן. גם חנוכה וגם פורים, שני הזמנים שהמיוחדים, הכל מדרבנן. מדאורייתא כל החגים בקיץ. מי שזוכר, כבר דיברנו בעבר את המדרש שמופיע בפרשת פנחס. הקדוש ברוך הוא ביקש ליתן בכל חודש מחודשי הקיץ מועד, כך אומר המדרש. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חודש מחודשי הקיץ יהיה לנו חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון חג השבועות, בתמוז היה אמור להיות בחינה מסוימת של ראש השנה, רק זה לא ראש השנה, אלא זה אמור להיות יום הזיכרון, כי בו קיבלנו את הלוחות הראשונות. באב היה אמור להיות יום הכיפורים, חג הסוכות היה אמור להיות באלול, ושמיני עצרת היה אמור להיות בחודש תשרי, כך אומר המדרש בפרשת פנחס. כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. זאת אומרת, גם תמוז, גם אב, גם אלול, הכל נדחה לתשרי, הכל ארבע החגים בחודש אחד, ירח האיתנים. מביאה תורה, מביאה את הפרשייה שעוסקת בנושא המועדים, פסח, שבועות, משם עוברים לראש השנה. באמצע, בתוך הפרשה שעוסקת בעניין המועדים, מצווה התורה. ובקוצריכם את קציר ארצכם, לא תכלה פאת שדך בקוצריך, ולקט קצירך לא תלקט. לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. התורה מצווה על מצוות פאה ולקט. אם אתה קוצר את השדה, תשאיר בשדה פינה אחת, שהפינה הזאת תהיה קודש, היא מופקדת, נותנת לעניים. גם אם נפל לך בשדה, נפל לך לקט, תשאיר אותו לעני ולגר תעזוב אותם. כל המפרשים שם במקום שואלים שאלה, מה זה קשור למערכת המועדים? מה מצוות לקט ופאה קשורים למועדים? תשובות רבות נאמרו בדבר, רש"י מביא מה שכתוב במדרש. כותב רש"י, אמר רב עבדימי ברבי יוסף, מה ראה כתוב ליתן באמצע הרגלים פסח ועצרת מכאן, וראש השנה ויום הכיפורים וחג מכאן?
ללמדך שכל הנותן לקט שכחה ופאה לעני כראוי, מעלה עליו כאילו בנה את בית המקדש והקריב עליו קורבנות בתוכו. לא פחות ולא יותר, מי שנותן לקט שכחה ופאה כהלכתו כאילו בנה את בית המקדש, דברי רש"י, והקריב עליו קורבנות בתוכם. כל המפרשים מנסים למצוא מדוע נכנס כאן הפרשה הזאת של לקט שכחה ופאה, והרבה תשובות נאמרו בדבר. יש כאלה שאומרים שהקשר הוא כי התורה רמזה לכאן על דוד המלך. דוד המלך היה היורצייט שלו, יום ההילולה שלו הוא חג השבועות. והיות ודוד המלך נולד מרות ובועז, ובועז הרי הכיר את רות כאשר הוא ראה אותה מלקטת שעורים בשדה, מלקטת שם לקט שהוא השאיר בשדה, והיות ובאמצעות זה הוא הכיר אותה, אז לכן מאזכרים את הפרשה הזאת. כך יש כאלה ראיתי שעונים. ראיתי פעם בספר, אינני זוכר את שם הספר, לפני כמה שנים עמד כאן יהודי מתל אביב ומכר ספרים שהוא מצא באיזה גניזה בתל אביב, ספרים עתיקים, לא מבחינת העתיקה שבו, אלא ספרים שהיו לפני, הוציאו לפני 150 שנה, כבר נעלמו מהעולם והם לא הדירו אותם פעם נוספת. הוא מכר שם איזה ספר, אני אפילו לא זוכר את השם שלו, ואני אגיד לכם למה. כי לקחתי אותו, הוא מכר כל ספר ב5 שקלים. לקחתי את הספר כי ראיתי עליו שם מעניין כזה, ולקחתי אותו בידיים. איך שאני לוקח אותו, פתחתי אותו, באותו רגע שפתחתי, כל הדפים נפרמו ברגע אחד, הכל היה שם אכול בעש, אי אפשר היה לגעת אותו. כל מה שנגעת זה נשאר אצלך ביד באופן אוטומטי. אבל אני באתי פה למינכן, בין מינכן למיירי, והיה לי חצי שעה, אז פתחתי אותו בפרשס אמור. זה, שם הוא נפתח. אמרתי, אם אני מדפדף דף, אני צריך אחרי זה ללכת דף לגניזה. אז שם למדתי את פרשס אמור. הוא פותח פרשס אמור בקוצריכם את פציר ארציכם, וצריך עיון למה נכנסה פרשת פאה ולקט בתוך פרשת המועדות. ונראה לי שרמז לעניין תשעה באב. היות ובין שבועות לבין ראש השנה יש תשעה באב, והרי הקדוש ברוך הוא עתיד להפוך את זה לחג, אם עתיד להפוך את זה לחג, הוא רמז את זה בלקט ופאה. מה הקשר בין לקט ופאה לבין תשעה באב, איך הוא נכנס? תשמעו איזה רעיון גאוני. תמיד תמהתי, הוא כותב, למה הקדוש ברוך הוא השאיר את הכותל המערבי? שאלתו של אותו יהודי. ולמה, מה אכפת לך שהוא השאיר את הכותל המערבי? והלא כתב במפורש בדברי הנביא, ציון שדה תחרש. הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יחרוש את ציון, לא יישאר ממנו זכר. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח שלא יישאר זכר, אז איך נשאר כותל המערבי? איפה זה כתוב? כתוב בדברי הנביא, הגמרא מדברת על זה בעמוד האחרון של מסכת מכות, מספרת הגמרא שרבי עקיבא הלך עם שלושה מחבריו, הם הגיעו להר הבית, ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שנאמר בו הזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים ילכו בו? אמר להם, לכך אני מצחק. שהרי נאמר בפסוק, והעידה לי עדים נאמנים את אוריה וזכריה. מה הקשר בין אוריה לבין זכריה? זה במקדש ראשון, זה במקדש שני. אלא אוריה התנבא, ציון שדה תחרש. זכריה התנבא, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עכשיו שאני רואה שהנבואתו של אוריה התקיימה, בידוע שהנבואה השנייה תתקיים. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. שואל אותו יהודי, רבותי, אני לא מבין, למה הקדוש ברוך הוא קורא לבית המקדש ציון שדה תחרש? הרי אברהם קרא לבית המקדש הר, שנאמר בהר השם ייראה. יצחק קרא לו בשם שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. יעקב קרא לו בית, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר ציון שדה תחרש? שהקדוש ברוך הוא יגיד ציון הר תחרב, ציון בית יחרב. למה ציון שדה תחרש? ונראה לי, הוא אומר, בגלל שבית המקדש שייך ליצחק אבינו. כי הרי יצחק אבינו עקד את עצמו על גבי המזבח במקום המקדש, כמו שכותב הרמב״ם בפרק ב' בהלכות בית הבחירה, מקום המזבח מכוון הוא ביותר, שם היה הקידה, שם הוא עקד את יצחק בנו על גבי המזבח. אם ככה, בית המקדש, עמוד העבודה של עם ישראל זה יצחק אבינו, על הטוירו, על האבוידו ועל גמילוס חסודים, שנאמר, תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום.
החסד שייך לאברום, התוירה ליאנקל, האבוי לא שייכת ליצחק, הוא עמוד העבודה, האפר שלו צבור לפני הקדוש ברוך הוא כל הזמן, ועל זה התפללנו בראש השונה, והקדס יצחוק לזר אוי היו עם ברחמים תזכויר, הוא עמוד האבוי לא, הוא קרא לבית המקדש שדה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא תשמרו את בית המקדש, אני אחרוש את השדה, ציון שדה תחרש, כותב אותו יהודי, וידוע שהקדוש ברוך הוא שומר את התורה שהוא כתב. אם הקדוש ברוך הוא כתב שכאשר אתה חורש את השדה תשאיר פאה בשדה, צריכים להשאיר פאה בשדה, אז שהקדוש ברוך הוא חרש את בית המקדש, אז הוא השאיר את הכותל המערבי, כי הקדוש ברוך הוא מצווה ובקוצרך את ציר עצך, לא תחלה פאת שדך. לכן הוא השתמש בציון שדה תחרש, תשאיר את הפינה, זה הכותל המערבי. לכן הוא השאיר את הפאה בשדה. אתה מבין למה נכנס פה עניין פאה? כי זה עניין של תשבו, היום שחרב בית המקדש, החריב את בית המקדש, אבל השאיר את הפאה, זהו בית המקדש, זה הכותל המערבי. זה הציווי שהתורה מצווה על מצוות פאה, זה מה שכתוב כאן במועדים. רבותיי, קיבלתם מרגלית נפלאה, תמורת 5 שקלים שווה מיליון דולר. בוא נראה מה אומר המשך חוכמה על עניין לקט שחרור פאה. אומר המשך חוכמה, עניין הלקט שחרור פאה לא קשור לחג השבועות, הוא קשור לראש השונה. הרי בראש השונה כולנו באים לקדוש ברוך הוא ומבקשים ממנו בקשות. בספר חיים, ברוכו ושולו, עם פרנוסו טוי ואוגזר, או אשתוי ואישישו, או אשניחום, או אשניזוכר וניקוסב, אחרי זה 44 אבינו מלכנו מלא אסמנו סובה מלא ידינו ברכותיך, בא מבקש מבקש רשימה של בקשות. אומר המשך חוכמה, כדי לקבל רשימה של בקשות, שואל הקדוש ברוך הוא, תגיד, אתה שמישהו בא אליך מבקש ממך צדקה, אתה גם כן נותן ככה לכל אחד ואתה לא בודק מגיע לא מגיע? אתה לא אומר, תגיד, רגע, תביא, יש לך מכתב מרבנים? תראה לי את המכתב, של מי זה המכתב הזה? ממתי הוא? זייבת אותו? ממתי יש לך אותו? בא אליך אחד בן 30, אומר, אוסף כסף, אכנוס עסקה, אומר, תגיד, פרזית, אני בגיל שלך שללתי כבישים, מה אתה מסתובב לעשות כסף? לך תעבוד, אני בזמן שלך 2 בלילה הייתי עובד, הייתי בתוך שינה הייתי עובד, מה אתה מסתובב עכשיו? יש לו טענות. אומר המשך חוכמה, תלוי איך אתה מתנהג בנתן תרומות. אם אתה בא לקדוש ברוך הוא ומבקש, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה איך אתה מתנהג, כפי שאתה מתנהג אני מתנהג איתך. אז למה הקדוש ברוך הוא כתב את פרשת לקט שחרור פאה לפני ראש השונה? אומר המשך חוכמה, כשבן אדם נותן תרומה גדולה, היא שייכת לכהן. תרומה שייך לכהן, יש זכות לבעל הבית לקבוע לאיזה כהן הוא נותן את התרומה. כשאתה נותן מייסרישן ללוי, אתה קובע איזה לוי. יש לך שכן, יש לך גיס, יש לך בן דוד, אתה יכול לתת לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נותן תרומה, אתה נותן מעשר, אתה בעל הבית למי לתת. בלקט שכחה ופאה אתה לא קובע למי אתה נותן, אין לך רשות לקבוע, אתה משאיר את זה בשדה לעני ולגר, תעזוב אותם, יבוא בן אדם עם מרצדס, יבוא לשדה יתחיל לקצור, זה לא עסק שלך, אתה לא יכול להגיד לו לך, הוא כל עשיר יכול להיכנס, ומפני דרכי שלום יתירו גם לגויים להיכנס לשדה, כך אומרת הגמורה בגיטין. אם ככה יוצא שכל אחד יכול להיכנס לשדה, אומר המשך חוכמה, למה הקדוש ברוך הוא הכניס את זה לפני חג ראש השנה? היות ואתה תבוא לבקש בקשות, אם רק תיתן תרומה ומעשר, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה קובע למי אתה נותן. אם אתה רוצה שאני אתנהג איתך באותו דרך שאני צריך להתנהג איתך, אז זה תלוי. אם אתה משחרר לקט שחרור פאה, שכולם יכולים להיכנס לתוך השדה ולקחת מה שהם רוצים, אז גם אני מתנהג איתך. אם אתה נותן לכולם, אז שתבוא, אני גם לא בודק אותך. אם אתה מתחיל לבדוק למי אתה נותן, למי אתה לא נותן, מה פתאום, מה פתאום אתה אוסף, מה? ובוא, אם אתה בודק, אני אתחיל גם לבדוק אותך. כדי לזכות אותנו בדין ולאשר לנו לקבל מהקדוש ברוך הוא, נתן הקדוש ברוך הוא לקט שחרור פאה לפני ראש השונה, כדי לזכות אותנו בדין. אומר המשך חוכמה, בוא ותראה ראיה. הגמורה במסכת בבא בסרא, בתחילת, בפרק השותפין, מביאה הגמורה מייסה בבנימין הצדיק. בנימין הצדיק היה גזבר של צדקה, בא אליו אישה ואומר לה, רבי פרנסני, תן לי מה לאכול, אם לא אישה ושבעת בניה מתים ברעב. אומר לה בנימין הצדיק, אין בקופת הצדקה שקל, הכל נגמר. אמרה לו, זה לא רלוונטי בשבילי, אני צריכה לאכול, אין לי ממה לאכול.
אם לא אני ושבעת בניי מתים ברעב. אמר לה, אם ככה אפרנסך משלי, אתן לה משלי. חלך פרנס אותה, נתן לה משלו, והחיה אישה ושבעת בניה. אומרת הגמרא, לימים חלה רבי בנימין ונטה למות. באו מלאכי השורת ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם שהציל אישה ושבעת בניה מרעב, על נפש אחת נאמר כל המציל נפש מישראל כאילו קיים עולם מלא. הוא הציל אישה ושבעת בניה, אתה הולך להמית אותו ברעב? העריך לו הקדוש ברוך הוא את החיים ב-22 שנה. כך כתוב, למה 22? הגאון מווילנה מדבר על זה. בכל אופן, העריך לו את החיים, שואל המשך חוכמה, הרי קראו לו בנימין הצדיק עוד לפני הסיפור, מה יעשה בבנימין הצדיק? אז הוא קרא בנימין הצדיק עוד לפני זה. מה אתה צריך את הזכות של האישה ושבעת בניה? תגיד, באו לפני הקדוש ברוך, אמרו לו, הצדיק הזה, אתה הולך להרוג אותו לפני הזמן? התשובה היא, כדי לזכות לחיים אתה צריך לנהוג באותו הנהגה שאתה נוהג. אם אתה דואג להערכת חיים של אנשים, כי תראה ערום וכיסיתו, אם אתה רואה מבשרך אל תתעלם, אם אתה לא פרוס לרעב לחמך, אם אתה מתנהג בצורה הזאת, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג כנגדך באותו צורה. כך אמרנו בראש השנה, אני מדבר על האשכנזים, ונאמר את זה שוב ביום הכיפורים, וכל מאמינים שהוא דיון אמס. מאיפה אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא דיון אמס? אהגוי ואהיה אשר אהיה. מה זה? מה פירוש הדבר, אהגוי ואהיה אשר אהיה? שמוישה רבינו נגלה אליו הקדוש ברוך הוא, הוא נגלה אליו בסנה, שאל אותו מוישה רבינו, אני הולך לגאול את ישראל, ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? אומר לה הקדוש ברוך הוא, תגיד להם, אהיה אשר אהיה, אהיה שלחני עליכם. שואל הרמב"ן, מה זה השם הזה, אהיה אשר אהיה? מה זה, מאיפה יונק השם הזה? אומר הרמב"ן, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מה שאתה עושה, אני עושה לך בחזרה. אומר רבי חיים מוולוז'ין, משל למה הדבר דומה, הוא מביא מדרש, בנפש החיים, בשער א' כמדומני, בפרק ז', אומר רבי חיים מוולוז'ין, איתה במדרש, על הפוסוק, השם צילך על יד ימיניך. מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע, שתי אצבעות, שתי אצבעות, יד, ומוציא לך יד. אף הקדוש ברוך הוא נוהג איתך באותו דרך. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מה שאתה עושה, אני עושה לך נגדך. וכל מאמינים שהוא דיון אמס. הפירוש היה ראשון ששמעתי, אמר לי יהודי בשם הרב ברוק, הרב של ראש ישיבת נתיבות עולם, וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי באהיה אשר אהיה. אם תכפיל את האהיה כפול אהיה, 21 כפול 21 זה 441. 441 זה מספר אמת. וכל מאמינים שהוא דיון אמס, אהוגוי באהיה אשר אהיה, אהיה כפול אהיה. אבל מונח כאן עוד יסוד. וכל מאמינים שהוא דיון אמס, אהגוי באהיה אשר אהיה. כשאתה רואה איך שהקדוש ברוך הוא מתנהג, אתה יודע בדיוק מה לתקן את עצמך. אם אתה רוצה לדעת שהקדוש ברוך הוא מתקתק, מה אמר יתרו? יתרו אומר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא יותר גדול מכל האלוהים שבעולם. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם, כל אחד מקבל את העונש בדיוק מדוקדק מה שמגיע לו. שום פספוס. אחד מגיע לו עונש שהוא ירקוד הרבה בתוך המים, יאכלה מוקקש. אחד מגיע לו להיכנס ישר לתוך המים, צללו כעופרת. אחד בינוני כמו אבן. כל אחד בריקוד שלו. מזה אני יודע, אומר יתרו, אני יכול להעיד. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם, אני הייתי בן צוות היועצים. אני יודע בדיוק מה כל אחד רצה לעשות ואיך הקדוש ברוך הוא שילם לו. וכל מאמינים שהוא דיון אמש. כשאתה רוצה לדעת, אדם נענש, אתה רוצה לדעת על מה נענשת. תבדוק במה נענשת, ממילא תבין על מה היה מגיע לך את העונש. רב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין, מספר את הגמרא במסכת ברכות. החמיצו לו יקש שלם 400 חביות של יין. ישב, חשב, באו חכמים לנחם אותו. חכמים באים לנחם אותו, אומרים לו, לעיין מר במיל, בבקשה תבדוק את עצמך. אמר להם רב הונה, מה אתם חושבים, שלא בדקתי? מה אתם צריכים לבוא להגיד לי שאני אבדוק את עצמי? מה, אני לא יודע שהקדוש ברוך הוא מדבר אליי? אמר להם, הוא מחשיד לבא עלייך, אני נראה לכם שפעשיתי משהו לא בסדר? אמרו לו, הוא מחשיד קדוש ברוך הוא דאבי דינא בלא דינא? מה אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא עושה דבר בלא דין? מה היה הוויכוח בין חכמים לבין רב הונא? רב הונא אומר, בדקתי את עצמי, לא מצאתי שום בעיה. מה בדק רב הונא?
רב הונא בדק אם הוא הפסיד 400 חביות של יין, פירוש דבר הפסיד 50,000 דולר. אם הפסדתי 50,000 דולר, פירוש דבר שאני לא נותן מייסר כסופים, אז נפגעתי בממון. אומרים לו חכמים, לא כך עושים. אם היית מפסיד 50,000 דולר, מאבד כסף 50,000 דולר, אז זה החשבון שאתה צריך לבדוק אצלך בממון. לא הפסדת דולרים, היין שלך החמיץ. הבעיה שלך היא במקורות היין. מה מקורות היין? זה בגפן. מה הבעיה שלו? אתה לא נותן שבי של האריס, אתה לא נותן להאריס את מה שמגיע לו. אמר להם, נכון, האריס הוא גונב, הוא גונב ממני. אמרו לו, אתה אל תיקח ממנו מה שמגיע לו, יש לך בעיה שהוא גונב, תטבע אותו. אמר, קביל לעלי, אני מקבל על עצמי לתת לו מה שמגיע לו. אומרת הגמרא, במקום הוא קיבל את התמורה. מחיר החומץ האמיר למחיר יין, או שהיין השתפר ונהיה בחזרה בטעמו הטוב. נלמדך שהקדוש ברוך הוא דיון אמס, הכל מופיע בדקדוק, מדוקדק על כל אחד ואחד. אם הקדוש ברוך הוא דיון אמס, אנחנו ניגשים לקראת אמירת י' ג' מידס. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אתה הולך לבקש רח משומיים. אם תראה ערום וכיסיתו, אם תראה רעב, תראה אדם שרעב ללחם, אתה תיתן לו מה שמגיע לו, מבשרך אל תתעלם. אם אתה כך נוהג, כשאתה תבוא אליי תבקש רחמים, אני אנהג איתך במידה כנגד מידה. בואו נראה עד כמה הדברים נפלאים. ישנה גמרא שכבר הזכרנו אותה כמה פעמים, עכשיו היא קשורה לעניין ביתר ביור. הגמרא מספרת בברכות דף י"ח עמוד ב', מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני בערב ראש השנה בשני בצורת. אנחנו לא יכולים לדמיין מה זה שנות בצורת. שנות בצורת זה מצב שאין מה לאכול. אדם בא, נוקש על הדלת של חסיד. חסיד של הגמרא זה אדם שעבר את סולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר עד שהגיע למדרגה שקוראים לה חסיד. נוקש אדם על הדלת שלו ואומר לו, רבי, אני צריך לאכול, אין לי אוכל לראש השנה. הוא אומר לו, תשמע, יש לי בבית דינר אחד, זה הכסף היחיד שיש לי, איתו אני אמיר להעביר את החגים, הדינר הזה. אמר לי, אתה מדבר איתי על החגים, אני מדבר איתך על ראש השנה, אם אתה לא ניתן לי לאכול עכשיו, מעכשיו מתחיל אצלי צום גדליה. אני חייב לקבל אוכל, אחרת אין לי מה לאכול בראש השנה. החסיד אומר, אתה צודק, אני צועק לאחר ראש השנה, עולה למעלה לסליק, מוציא את הדינר, נותן לו, מה חתימה טובה, כל טוב סלע. אומרת הגמרא, אשתו שמעה את הדו-שיח, שואלת את בעלה, מי היה בדלת? אומר, אני היה בדלת. נו, ומה נתת לו? אמר לה, נתתי את הדינר שהיה למעלה, נתתי לו את זה. את הדינר נתת לו? את מה שאנחנו אמורים להתפרנס בשבוע הקרוב, זה נתת לו? אין לך מה לעשות, מה תאכל בתום גדליה? מה תאכל בתוצרת ימי תשובה? מה נאכל? אומרת הגמרא, והקניתתו אשתו. בעבר היו דברים כאלה שנשים היו מקניטות את בעליהם. היום השתנה ברוך השם התוואים. מה? הרגיזה אותו בלעז. הקניתתו, היום אין דברים כאלה ברוך השם. אין דברים כאלה ברוך השם. הקניתתו אשתו, כך אומרת הגמרא, והוא החליט לעזוב את הבית, לא להיות בבית בליל ראש השנה. עזב את הבית, ורב ישראל סלנטר אומר שהוא הלך לישון בבית, כך אומרת הגמרא, הוא הלך לישון בבית הקברות, לא פחות ולא יותר. עם כל הסימנים שאנחנו עושים בליל ראש השונה, הכל לסימן הטבע, ראש של כבש וראש של דג ורימון ותפוח ורוביה וסילקה וקרתי, לסימן הטבע, תפוח בדבש. איזה פתיחה של שנה מהממת, לישון בבית קברות. אין יותר סימן הטבע מזה לחסיד שהולך לישון בבית קברות. טוב, אומר רב ישראל סלנטר, מה הוא מחפש בבית קברות? אין בבית כנסת מקום איפה לישון. אומר רב ישראל סלנטר, הוא חוסיד, מה יעשה בחוסיד איכות? והחסיד הזה ראה שאשתו הצליחה להרגיז אותו. אמר, איך יכול להיות אם אני חסיד, איך אשתי יכולה להרגיז אותי? הרי כתוב בזויר שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, מחר אני עתיד להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, מלוך הכל העולם כולו בכבודיך, ואני נגוע במידת הכעס. וכתוב במפורש במשנה ברורה שאסור לכעוס בראש השנה. אז אם ככה, איך אני כועס? אני חייב לשבר את המידה הזאת שנקראת כעס. איפה משברים את זה? אם אתה יושן בבית קברות לילה אחד, שם אתה מקבל רוגע, שם אתה חוזר רגוע לחלוטין.
אין שום חשש שלמחרת אתה תתעצבן. אתה מקבל אווירה של מצבה עם שקט ורוגע של בית קברות. מספרת הגמרא שבאמצע הלילה כשהחסיד ישן בבית קברות, באמצע הלילה הוא שומע שני רוחות שמספרות זו עם זו. נו, הוא אומר, כאן כבר לא שווה לישון, פה מעניין. אומרת רוח אחת לחברתה, את יודעת היום ליל ראש השונה, כבר יש פסקים ראשונים שיורדים מחצות הלילה, בואי נלך ונשוט בעולם ונשמע מה החדשות. אומרת לחברתה, אני לא יכולה לצאת כי אני קבורה במחצרת של קנים, הבשר שלי עדיין לא נתעכל, אומרים המפרשים, אם הבשר שלי לא נתעכל, אני לא יכולה לצאת, תלכי את, תשוטי בעולם, תחזרי עם המידע. כך היה, כעבור שעה היא חוזרת, יש פסק ראשון, כל הזורע ברביעייה ראשונה ברד מלכה אותו. מי שיזרע ברביעייה ראשונה יקבל מכת ברד, הולך לו כל התבואה לאבדון. אמר חסיד ברוך השם, אני הולך לזרוע את התבואה רק ברביעייה שנייה אחרי חנוכה. חוזר למחרת, מחוייך מאוזן לאוזן, קיבל מידע ששווה מיליונים. הרביעייה הראשונה ברד מלכה אותו, וברביעייה השנייה הולך הביתה, אומר לאשתו, סליחה אם אתמול התקרקסתי, אני מתנצל, מבקש מחילה ביום הכיפורים. מתפייס, ברוך השם. היא נגמר החגים, מיד אחרי סוכות, כולם יוצאים מהמחרשות, מתחילים לחרוש, זורעים. בהתחלה יורד קצת גשם, צומח קצת חיטים, באה מכת ברד, מורידה את הכל לטמיון. החסיד אחרי חנוכה יוצא עם המחרשה, שואלים אותו כולם, מה חיכית עד חנוכה? אומר, שמעתי בספרי חסידות, כתוב שהדינים נמשכים עד זאת חנוכה, לכן אני ממשיך ללמוד. בקיצור, לוקח את המחרשה, חורש, זורע, הקדוש ברוך הוא מוריד לו גשם בזילוף איתי, כמו אינפוזיה. טק טק, יורד לו ברוך השם לתוך כל גרעין, ברוך השם גודל לו תבואה, ככליות, נפלא ביותר. אומרים חז"ל, של כל העולם כולו לקה, שלא לא לקה. התעשר עושריו, תבואה, מחר, נהיה עשיר עצום. לשנה אחרת הוא כבר לא חיכה שאשתו תרגיז אותו, הוא כבר הלך לישון שם. ערב ראש השנה הוא אומר, שלום, הוא הולך לישון שם. לא משנה, בשנה השלישית כבר גילו את זה, אז הנשמות הפסיקו לדבר, כל מה שהגמרא שם מספרת. בא הגאון רב מבתתיהו סלמון בספרו, ושואל שאלה עצומה, של כל העולם כולו לקה, ורק שלו לא לקה. מה הוא זכה? אין בכל העולם יהודי אחד שמגיע לו תבואה, רק בן אדם אחד, רק אותו חסיד. כל העולם כולו לקה ושלו לא לקה. אומר הרב מתתיהו סלמון, דע לך, שכשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. הקדוש ברוך הוא הייתה גזרה משמיים שלא ירד גשם. אבל צריכים לקיים את העולם, צריכים קצת תבואה שתהיה לאנשים מה לאכול. מגיע מנה אחת של גשם שירד כהלכתו כדי לגדל את התבואה. אם לקדוש ברוך הוא יש מנה אחת של גשם, למי הוא נותן אותה? למי שהיה לו את המנה האחרונה של כסף ונתן אותה לעני. אומר הקדוש ברוך הוא, את המנה הזאת של הגשם אני אתן לו. מי שמוציא את המנה האחרונה שלו לעניים, אז במידה כנגד מידה הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה. כי כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. זו הנהגת הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בואו נראה עוד מדרש אחד. המדרש אומר בפרשת בהר, ויקרא רבו למד, מספר המדרש, מייסה, מעשה בימה של רבי תנחומה, שהיו העולם צריכים לגשם. רב תנחומה כינס את כולם פעם אחת ועשו עצרת תפילה, וכינס אותם פעם שנייה ושוב עצרת תפילה, והתפללו לקדוש ברוך הוא ולא ירד גשם. בפעם השלישית כינס אותם רבי תנחומה, אמר, רבותיי, כל אחד הולך הביתה, מרים את הבלטות, מוציא כל הכסף וחלק לצדקה. הכל לצדקה, משום שאין הגשמים פוסקים, אלא בגלל אנשים שמבטיחים צדקה ואינם נותנים. בגלל זה לא יורד גשם. אמר פעם רב שלום שבדרון, התוואים בדורות שלנו השתנו מהדור הקודם. פעם אנשים היו נותנים נשיקה לספר תורה עם הפה, וצדקה היו נותנים עם היד. בדור שלנו, אומר, הדורות נחלשו, נותנים נשיקה לספר תורה עם היד, וצדקה נותנים עם הפה. הדורות נחלשו קצת, הוא אומר. הדורות נחלשו. מספר המדרש, רב תנחומה כינס את כולם, ואמר להם, רבותיי, כל אחד ירים הבלטות ויחלק כסף לצדקה. כל אחד הולך הביתה, הרב אומר, אף אחד לא שואל שאלות. יהודי אחד הולך הביתה, מרים את הבלטה, מוציא 10,000 שקל, יורד לרחוב, מחפש למי לחלק את הצדוקה.
פוגשת אותו גרושתו, אשתו לשעבר, פוגשת אותו ואומרת לו, בעלי לשעבר, זכה בי שמיום שיצאתי מביתך לא ראיתי יום אחד טוב בחיי. ראיתי באחד המפרשים, לא זוכר איפה, הוא אומר שהאישה הזאת היא טבעה את הגירושים כי בעלה לא הביא מספיק כסף הביתה. הביא 5,000 שקל, 6,000 שקל, אמר, מה, אני יכולה להתקיים מ6,000 שקל? זה לא מספיק בשבילי. אני צריכה אדם עשיר, לא מספיק, תעשה טובה, תגרש אותי. אמרת, רוצה, בבקשה, גירש אותה. הלכה, התחתנה, איך קוראים לזה היום? טייקון, טייקון. התחתנה עם איזה עשיר אחד, טייקון. הייתה נשואה איתו כמה חודשים, ומהטייקון הזה נהיה חשקון. הפסיד את כל הכסף שלו בבורסה, לא נשאר לו כלום, הפסיד הכל, נשאר אני. אז הוא הבין, הבינה האישה שהיא מביאה את הכללה לבית, איפה שהיא נמצאת, שם יש ברוך. זה לא הבעל הבעיה. רחמנא ליצלן, האישה נאלצה לקחת קופת צדקה ולאסוף כסף. איזה ביזיונות! לא רק לאסוף כסף שחז"ל אומרים קרום זולות לבני האדם. היא אישה צריכה ללכת לאסוף, אישה צריכה לצאת לרחובה של עיר, כל כבודה בת מלך פנימה לאסוף כסף לצדקה. בעלה יוצא מהבית עם הכסף 10,000 שקל ביד, יוצא מהבית, באה לפניו גרושתו, אומרת, בעלי לשעבר, זכה בי, תן לי את הכסף שאתה צריך לתת לצדקה. לקח את כל הכסף ונתן לה לקיים מה שנאמר, מבשרך אל תתעלם, שנקרא בהפטרה של יום הכיפורים. נתן לה את כל הכסף, אמר שיהיה לך גמר חתימה טובה, והלך לחיים טובים ולשלום. רואה אותו בן אדם ברחוב, נותן לגרושתו כסף ומדבר איתה, רץ מהר לרבי תנחומה. אמר לרבי תנחומה, מה אתה יודע למה לא יורד גשם? גיליתי את הבעיה. מצאתי בן אדם אחד ברחוב מדבר עם גרושתו ועוד נותן לה כסף. אם לא שהיה ביניהם עסקים, מה יש להם לדבר ברחוב, לתת לה כסף? בגלל זה יש עצירת גשמים, אומר היהודי. אומר לו רבי תנחומה, תקרא לו מהר. מגיע אותו יהודי לרבי תנחומה. הוא אומר לו, תגיד, אתה מדבר עם גרושתך ברחוב, אתה יודע שכל העולם בצער, העולם אין לו גשם, אתה מדבר איתה ברחובות, עוד נותן לה כסף, אם לא שהיה ביניכם עסקים, מה יש לך לעשות איתה? אמר לו, רבי, אתה ציווית לקחת את כל הכסף, לתת לצדקה, עליתי הביתה לקחת 10,000 שקל. ירדתי מהבית, פגשתי את אשתי לשעבר, הולכת בבגדים מרופטים, איך היא נראית, רחמנא ליצלן? היא באה לפניי, אמרה לי, זכה בי שמיום שיצאתי מביתך לא ראיתי יום אחד טוב מחיי. לקחתי את כל הכסף ונתתי לה. מה לא עשיתי בסדר? שואל אותו יהודי. הרים רב תנחומה עיניו למרום ואמר, ריבונו של עולם, ומה האדם כמה שהוא אכזרי? רבותיי, תארו לעצמכם, אם הוא היה אדם רע, אותו בן אדם, היה בא מולה אשתו, אומרת, את אוספת כסף? את רוצה ממני כסף? אני זוכרת לפני 6 שנים, כשאמרת שאת רוצה להתגרש כי את רוצה יותר כסף, השארת אותי גרוש 3 שנים, הייתי בשידוכים. הכל בגללך, הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה. מגיע לך בדיוק מה שעשית לי, קיבלת בחזרה. אמרת שאני אני, הנה עכשיו אתה נהיה. את אוספת עכשיו, הנה בדיוק. איזה גשמק להגיד דבר כזה. איזה תענוג יש לבן אדם להגיד דבר כזה. הוא לא פותח את הפה, נותן לה ואומר, קחי, לקיים מה שנאמר מבשורך אל תסעלם. פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. כי תראה ערום וכיסיתו, נותן לה את כל הכסף. אומר רב תנחומא, ריבונו של עולם, ומה האדם הזה שהוא אכזרי? בשר ודם ואין מזונותיו עליו, הוא לא חייב לה כלום. הלך ונתן לה את כל הכסף, ריבונו של עולם. אתה, אנו בניו של אברהם, יצחק ויעקב, ומזונותינו עליך. מפני מה אינך מרחם על בניך, אומר רבי תנחומה. באותה שעה קדרו שמיים באבים והתחיל לרדת גשם. על מה יורד גשם? כשבן אדם מעביר על מידותיו, כשבן אדם נותן את כל הונו לצדקה, כי תראה ערום וכיסיתו, פרוס לרב לחמך. מבשרך אל תתעלם, אז תקרא והשם יענה. כי הקדוש ברוך הוא נוהג במידו כנגד מידו, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. רבותיי, רק עוד גמרא אחת, ובזה נסיים בעזר השם. ישנה גמרא במסכת בבא מציעא,
גמרא מפורסמת מאוד. מספרת הגמרא שרבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא הלך ברחוב, הלך עם גלימה, ובצד השני של הכביש הלך עגל ביחד עם השור, שניהם הולכים בצוותא, השור הולך להישחט, העגל רואה את רבינו הקדוש, הוא חוצה את הכביש, נכנס לרבי מתחת לחליפה, ורבי אומר לו, לך, כי לכך נוצרת. אומרת הגמרא, ברגע שרבי אמר את זה, הוא קיבל ייסורים נוראים, 13 שנה של ייסורים, השם יצילנו, חז"ל מספרים על הייסורים של רבי, נוירו ואויוי. אומרת הגמרא, על ידי מעשה באו ועל ידי מעשה הלכו. כעבור 13 שנה רבי יושב בבית, והשפחה אמסדה ורבי, השפחה שלו מזיזה את הכורסה בסלון, והיא רואה מתחת לכורסה יש קבוצה של עכברושים, יש שם חולדות מתחת, והחולדות האלה בן פורת יוסף מגיע להם מזל טוב. המליטו בן פורת יוסף איזה 50 עכברושים בבת אחת, בן פורת יוסף בטח למה ליולדות בסלון של רבי. 50 גורים קטנים יושבים להם שם למטה, והיא הולכת להביא יאה, והולכת להעיף אותם החוצה לחצר, מכה אחת. אומר לרבי, מה את עושה? מה את עושה? ורחמיו על כל מעשיו. מה אתה רוצה? בטח למה ליולדות אצלך בסלון? תשים אותם בחצר ליד הבלוני גז, יאכלו שם אשפה, יש ברוך השם מספיק אשפה פה, ייכנסו לתוך הצפרדעים הגדולים, יגורו שם ויחיו חיי עושר ורווחה, בעזרת השם, עד בא לציון גואל. מה פה בסלון שלך, בתוך המזגן, חולדות? אומר לרבי, מה את רוצה? החולדות האלה מבינים, פחי אשפה. הם רוצים פה בסלון, מזגן, טוב להם, תשאירי אותם פה, שיאכלו את הקש של הכורסה מלמטה. אם זה טוב להם, שיהנו. באותו רגע שאמר את זה רבי, פסקו האיסורים. על ידי מעשה באו ועל ידי מעשה הלכו. שואל רבי צלב לזר בקוש ויויר, אומר, אני לא מבין. מה עשה רבי שקיבל 13 שנה של איסורים? מה הוא עשה? הוא משך לעגל באוזן ואמר לו, לך, נתן לו ביתה. מה אמר לו? לך, כי לכך נוצרת, 4 מילים, 13 שנה של איסורים. מה אמר לו? ביזה אותו, השפיל אותו, דחף אותו, אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. כולם אומרים, הקדוש ברוך הוא מדדק עם צדיקים כחוט השערה, הקדוש ברוך הוא מדקדק, רבינו הקדוש. מה עשה רבינו הקדוש? מה עשה? אמר, לך כי לכך נוצרת. אז מה, העגל נפגע? מה קרה? 13 שנה של איסורים. שאלה נוספת הוא שואל, לא היה 13 יום כיפר באמצע? הרי הוא עשה תשובה, על חטא שחטאנו לפניך ביודעין ובלא יודעין. הוא עשה תשובה. שיטתו של רבי, שיצומו של יום הכיפורים מחפר. רבי לא חזר בתשובה ביום הכיפורים, שהמחילה לא מגיע לו על העניין הזה שהוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת. אם נגיד שיש כאן אבון, אנחנו עדיין לא יודעים מה האבון בכלל. אומר הכוח ואויר דובור נוירו, רבי אמר לו, לך כי לכך נוצרת. מה הוא אמר לו? הגמורה במסכת ברוכס מספרת, רבי יוחנן קדה ומסיים ספרי דאי אויב. רבי יוחנן, כשגמר ללמוד את ספר איוב, אמר כך, סוף בהמה לשחיטה וסוף אדם למיתה. שמעתי פעם מפי קודשו של מרן הגאון רב שמואל הלוי ווזנר, שליטה שהקדוש ברוך הוא יאריך את ימיו ושנותיו בטוב ובנעימים. הוא עמד בהספד של יהודי אחד בעל איסורים גדול, ועמד לפני המיטה שלו ושאל שאלה, רבי יוחנן סיים רק את ספר איוב, ומה עם ספר שמואל, ומה עם ספר שופטים, ומה הוא עשה כשסיים יהושע? מה? רבי יוחנן כשסיים ספר איוב, הוא אמר, זה הספר הראשון שהוא נתן נאום, רק שם הוא סיים, עשו סיום שהוא גמר רק איוב. רבי יוחנן גמר את כל התנ"ך, אבל רבי יוחנן דיבר על האיוב הפרטי שלו. רבי יוחנן, כשהוא קבר את הילד העשירי שלו, הוא גמר את ספר איוב הפרטי שלו. הגמרא אומרת שרבי יוחנן קבר 10 ילדים, והיה הולך לנחם את כל האבלים עם השן של הילד העשירי או עם העצם של הילד העשירי, אמר, דין גרומו דעשיר אביר, הנה העצם של הילד העשירי שלו. רבי יוחנן, כשהוא סיים את הספר האיוב שלו הפרטי, אמר, אני אגיד לכם את המסקנה שלי, סוף בהמה לשחיטה וסוף אדם למיתה. מה הוא אמר?
אומר רבי צלב לזר, כתוב בגוי מבילנה, סוף זה תכליס, סוף מעשה במחשבה תחילה, התכלית הסופית, זה פירוש הדבר סוף. אמר רבי יוחנן, סוף, מהרגע שהבהמה יוצאת לאור עולם, היא הולכת אל התכלית. מגדלים אותה, מפתמים אותה למטרה אחת, כדי שתלך ותשחט. את הראש שלה יגידו שנהיה לראש ולא לזנב, את הגוף שלה ימכרו, יאכלו אותה תלמידי חכמים, יתחזקו, הגוף שלהם יתחזק, ילמדו תורה, זה הזכות שיש לשור. סוף התכלית של הבהמה לשחיטה. סוף האדם למיטה, התכלית של האדם להגיע ליום אותו. כל השנים, 120 שנות חיים, הוא עומד על דבר אחד, לשלוח חבילות לעולם הבא, לעולם ששם הם חיי נצח. עוד מצווה, עוד לימוד תורה, עוד צדוקה, עוד מעשה, כל הזמן התכלית לייעוד הסופי, שנגיע לעולם הבא ונהנה מצילה דמאמנותה. זה העבודה של האדם. אומר רבינו הקדוש לעגל, העגל בא בדמעות בעיניים לרבי, אומר, רבי, אני לא רוצה למות. רבי, אני לא רוצה, אני רוצה לחיות. תציל אותי מהשוחט. אומר לו רבי, לך, כי לכך נוצרת. כדאי לך למות. למה? כי התכלית שלך, כל הייעוד הסופי שלך, ישחטו אותך, יאכלו ממך תלמידי חכמים. הגעת לייעוד הכי גבוה שאפשר להגיע בבהמה. כדאי לך. אבל העגל לא מבין, העגל רוצה לחיות. העגל לא מבין תכלית סופית, הוא רוצה להיות ליד אמא שלו לאכול עשב. אומר לו רבי, עזוב, עזוב, אל תתעסק בקטנות. לך, תהיה גדול, תשחט, יאכלו אותך תלמידי חכמים. אומר הקדוש ברוך הוא, כך פסקת? אתה פסקת כך לגבי העגל, מסתכלים על תכלית הסופית, לא מסתכלים על מה שהעגל עכשיו רוצה לחיות. אמרת לו, עגל, אל תסתכל על קטנות, לך בגדול לתכלית הסופית. רבי, אם כך פסקת, אנחנו נעשה לך אותו דבר. התכלית הסופית של האדם זה עולם הבא. הייסורים שהאדם מקבל בעולם הזה זה הדבר הכי טוב בשבילו, כי יפה אחד בצער ממאה שלו בצער. הייסורים ממרקים עוונות, אסור לבקש ייסורים, לא הם ולא שכרם, אמרו גדולי עולם. אבל אם הקדוש ברוך הוא מביא, צריך לקבל אותם בשמחה. רבי אומר לעגל, לך, כדאי לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מסתכל על הסוף, על התכלית, הסוף והתכלית, כדאי לסבול ייסורים. העגל לא מבין, הסברתי לו שכדאי לו לסבול בשביל עולם הבא, כדאי לו שיאכלו אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, כדאי לך לסבול כדי לקבל שכר פי מאה על כל דבר. מתי זה פסק? אומר רבי צלה, על זה לא יעזור יום כיפר. אין כאן עבירה, היות והוא פסק כך, אז בשמיים פסקו אותו דבר. מתי השתנה הפסק? ברגע שרבינו הקדוש אומרת לו השפחה, קח מטאטא, זרוק אותה מפה, זה לא תכליס שהם יהיו כאן בסלון. אומר לרבי, מה הם מבינים, תכליס, לא תכליס, הם רוצים מסגן, תשאירי אותם פה. באותו רגע שרבי שינה את הפסק, שמסתכלים לפי הרצון שלך כרגע, אמר הקדוש ברוך הוא, אז לא מגיע לך איסורים. אם שינית את הפסק ואתה מסתכל לפי עכשיו, אז כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אנחנו ניגשים ליום הכיפורים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. תשובה, ברור, אדם הופך להיות אדם אחר. תפילה, מתחבר לקדוש ברוך הוא. מה יש בצדקה? הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית ומבשרך אל תתעלם. מה יש בזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מפזר, אם אתה מרחם, אתה דבק במידות שלי, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. לכל אחד הוא ערום בדבר אחד. יש אחד שערום בפרנסה, ויש אחד שערום בשידוכים, ויש אחד שערום בבריאות. כל אחד ערום, כל אחד צריך את הכיסוי שלו, כל אחד צריך את הישועה הפרטית שלו, כל אחד הוא רעב במקום אחר. אחד יש לו סובע גשמי, אבל אין לו סובע רוחני. אחד יש לו סובע בשלום בית, אבל אין לו סובע בעניין של בריאות. אחד יש לו שלום בית ויש לו בריאות, אז כל הבנים שלו תקועים בבית. כל אחד יש את הרעב שלו, כל אחד יש את העירום שלו, כל אחד צריך את הכיסוי שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך אתה תנהג, תפזר ביד נדיבה, תן כסף לדקה, תראו, צאו לרחובה של עיר, תראו, כולם מתחננים לכסף. מי לא צריך כסף? קופת העיר וועד הרבנים
ותסתכלו יד ליד לב לאחים, ותסתכלו מה צריך עזר מציון, ותסתכלו בית חם, ותסתכלו כולם משוועים לכסף, הם מתחננים שניתן להם כסף. למה? לזכות אותנו, תן ביד נדיבה, אל תקמץ. אם אתה תפתח את היד, הקדוש ברוך הוא פותח כנגד, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אנחנו ניגשים ליום כיפר, ברוך השם, עשרת ימי תשובה, 9-8 מאחורינו, נכנסים ליום התשיעי, כל האויכל בתשיעי, כאילו איתנה תשיעי ועשירי, היום ההכנה לקראת היום הגדול, 25 שעות של קיר וסלויקים, עד כדי כך שכותב המשך חוכמה, שבתפילת נעילה כותב המשך חוכמה, אדם יכול לקבל כפרה ומחילה גם על החטא הכי חמור של חילול השם. אתה ניצב מול הקדוש ברוך הוא לבד, אין מלאכים, אין קטגורים, אין סנגורים, אתה מול האבא, נופל על הרגליים, אומר ריבונו של עולם, כבן השב לאביו, בוכה לפניו, אומר, אבא, תציל אותי, אני מתבייש איך פגעתי בך. ולא שווה לנו כל הנאה של החטא, לא הייתה שווה בפגיעה שפגעתי בך. אם כך אדם בא לפני הקדוש ברוך הוא, אין אפשרות אחרת, הקדוש ברוך הוא ברחמיו המרובים. איך אמר פעם לוי יצחק מברדיצ'וב? אמר, אנחנו אומרים בפיוטים שלנו, אנו מלאי אבון ואתה מלא רחמים. ריבונו של עולם, כמה אנחנו מלאי אבון? 1.80 מטר, 150 קילו. כמה יכול להיות מלאי אבון? אבל אתה, ריבונו של עולם, מלא רחמים. כמה רחמים? כל העולם שלך והכל מלא רחמים. אז מה הבעיה שלך למחול? מה הבעיה שלך לחפר? צריכים רק לבוא וכבוישת פונים, כגנב הנמצא במחתרת, כבן שחטא בפני האבא. אבל צריך לדעת שזה לא מספיק. צריך דבר נוסף חוץ מזה. כל אדם, כך לימדו אותנו רבותינו הראשון שבא מהרבי ישראל סלנטר, כל אדם חייב לקבל קבלה לפני הימים הנוראים. אי אפשר לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד, אני מבקש סליחה על העבר ושום שינוי לא יהיה. גם אסור לקפוץ גבוה מדי, כל קפיצה גבוהה מדי מפילה את האדם. בדברים קטנים, בקטנות אפשר להתרומם להגיע לפסגות. ראיתי השבוע אחד כותב, שהוא היה אצל הגאון רבי מיכאל יהודה לפקוביץ' השכם, שהשנה הסתלק לבית עולמו, זכר צדיק לברכה. הוא בא ושאל אותו רבי, אומר, אני רוצה להתחזק במשהו. אז הוא נתן לו שם רשימה של כמה דברים, אומר לו, עזוב, עזוב, זה יצר, זה יצר אורך. אתה לא תחזיק עם זה מעמד. קח דבר קטן, קטן, אבל חזק, תשמור אותו. אמר לו, רבי, תגיד לי מה. אמר לו, אני מבקש ממך, כשאתה יוצא משירותים, נתת הידיים, אמרת אשר יוצר, תעשה לי טובה, זה לא תפילת הדרך. אל תעשה ג'וגינג, כשאתה אומר אשר יצר. נתת הידיים איפה שנתת, יש לך פתק אשר יוצר, תגיד אותו בכוונה, לא בהליכה, תעמוד כשאתה אומר, תעמוד! תכוון, תסתכל בפתק, אתה יוצא משירותים, תיטול ידיים כלחתו, תברך אשר יצר. זה קבלה, לא קשה, תקיים אותה. כל אחד במה שהוא תופס את עצמו, אחד בברכת המזון. הזכרנו את זה, אני חושב, כבר פעם פה. כתוב בחינוך, מביא אותו בהראית בהלכות ברכת המזון. כל האותיות, הוא אומר, נמצאות בברכת המזון, חוץ מאות אחת, פי סופית. אין פי סופית בכל ברכת המזון. למה? הבטחה, כותב החינוך, שמי שאומר ברכת המזון כהלכתו, לא ישלוט בו לא אף, לא שצף ולא קצף. כל האותיות הסופיות. כהלכתו, אתה מתחיל ברכת המזון כעומד לפני מלך. הטלפון מצלצל, לא להגיד, אוהו, אהה, אוהו. אין טלפון. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא עכשיו. 7 דקות, שום צפצופים. לא אשתך שאת רוצה קפה, אתה תגיד לה, אהה, אהה, נו, אוהו. אוהו, אהה. אין קפה, אין תה, אתה מדבר 7 דקות, רצוף עם הבורא יתברך, בלי צפצופים באמצע. קבלה שאפשר לשמור עליה מאף, משצף ומקצף. יודע צדיק נפש באמתו, כל אחד יודע במה צריך לשפר את עצמו. יש אדם צריך לשפר את עצמו בתפילת שחרית, יש אחד במנחה, אחד בערבית, כל אחד יודע מה הוא צריך לשפר את עצמו. קביעת עתים לתורה, כל אחד תוספת של 5 דקות ביום. לגמור שחרית, גמרת. 2 הלכות, כל השוי נהלוכת בכל יוי, מובטח לוי, מובטח לוי, שהוא בן עולם הבא. 2 הלכות, מה הבעיה להחזיק משנה ברורה?
קטן בתוך התיק של התפילין. גמרת שני הלכות ביום. ברוך השם, נצח, נצח, בדקות קונים נצח. משנה ביום, קבלה, כמה זה משנה? דקה זה לוקח, דקה. אתה מחליף משניות המבוארות, דקה. קנית נצח לעולם בית. יש לך קבלה, עם מה אתה בא, מריבונו של עולם. אני משה מתו שינה אל א', זה לא משה מתו שינה אין ב'. אתה תראה, בראש השנה תו שינה אין ג', גמרתי ברוכת, גמרתי שבס, גמרתי עירובים. שלוש משניות גמרתי בשנה הזאת, ממשנה אחת ביום. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שניגש אחרי תשובה שלמה, לפני הקדוש ברוך הוא, יזכנו הקדוש ברוך הוא שיקבל את תשובתנו המלאה והטובה, ויזכנו להיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, ונזכה סוף סוף לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.